הרי הוא לא יודע אם לעשות א' או ב', זה הגורל. רוב האנשים כאילו... כן, זה הנקודה של הזה. אז שילך בדרך א', נניח הוא החליט ללכת בדרך א', שילך בדרך א'. באמת, דבר ראשון לא לפחד מזה, למה? כי הוא עשה את שלו. זה כדי שבוכו יעזור לו. רק מה, ללכת עם קצת זהירות. יכול להיות שאת זה לא התגשנו. מה הכוונה עם קצת זהירות? תלך במתינות. בדרך הזאת תלך במתינות. מתינות הכוונה היא שאם הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אחזיר אותי לדרך ב', אני לא אפריע לו. זאת אני הולך בדרך הזה. אז זה היה לי לפני הרבה שנים, היה לי באמת שאלה כזאת, זה הייתה מאוד מאוד, ללכת א' או ב' היה מאוד גורלית. לא גורלית, אבל משמעותית לטווח של שנים. אז באמת שאלתי כמה צדיקים, אמרו לי ללכת, באמת אמרו לי את כל המהלך הזה. אמרו לי, תבחר א', אבל תלך בזהירות. תסתכל, אולי הקדוש ברוך הוא לא רוצה. באמת עשיתי כמה פסיעות בדרך הזאת של א', ומהר מאוד, תוך כמה שבועות, החזירו אותי במהירות לב'. אז זה, אולי באמת, אני לא זוכר את זה אמרנו בשיחה, לבחור דרך וללכת בה, רק להתבונן. ללכת לאט לאט, לראות, אולי הקדוש ברוך הוא רוצה דרך אחרת. בדרך הזאת, לא נוכל, לא, זה אני יכול להגיד, לא נכשלים בזה. כשאדם עושה זה לא... כי הוא עושה מה שהוא, יכול לעשות. מה? כן, שאדם מתפלל. זה, זוכרים פעם דיברנו, זה הטעם והגורל. שאדם בעצם צריך שמשמיים מביא אותו בעניין מסוים, כי הוא לא יודע. עכשיו הרבה צריך את הנקודה הזאת. אנחנו עוברים עכשיו בירורים, שאדם לא יודע איפה ימין ואיפה שמאל.